עזיזה. אבל גדול, איום ונורא. אימא. עזיזה גדול, עזיזה יקרה, עוזבת את החברה. עזיזה יקרה, עוזבת את החברה. לכבוד המאמץ. עכשיו לא רואה. ראוי לומר לי את ראוי לומר לי את אז שיר קטן כתבנו, דמעות רבות הזלנו. מזכיר קטנה שתקחי לדרכך. תזכרי, תקראי, תחריטי בליבך. עזיזה שלנו, מה נחמדת? נציגת שירות לתפארת. בכל הכוח מגחכת, צוחקת, חוויית שירות ברמה אחרת. אחת משלישייה, שוקולד מנטה מסטיק שלך. אחת ויחידה, אין כמוה הגאה. יסירו לנו הליכות המסלול במהלך היום, סגירות הארוכות שגורמות לנו לרצות להכות אותך בלום. הרלך שוכחות את כל הרע ושולחות לך המון אהבה. מקוות שתבלי בתאילנד הרחוקה ותיזהרי לא לחזור לידי בוי קטנה. המון הצלחה בלימודים, אל תפלרטטי עם המרצים, תגעי בסטודנטים חתיכים ותתחילי לצאת עם אחרים.